קטנה כזו, אני מרגישה תתן מתקם, ואני פה עם נתנאל! מה עושים היום? אמת החובה! למה אנחנו עושים? מי ביקש את זה? אני והינדגיים! אבל לא באמת הינדגיים שם שקרת. איתה תלם הוא עושה כעס, זה מרצים, נכון נתנאל? ויש לנו אמת החובה ונעשה כוונה לכם ביום הולדת של אבא שלי. עכשיו היום הולדת שלו. יאללה בוא נתחיל. מזה לא כאן. דווקא פרסום. טוב בינתיים תשלחו לנו 10 תמונות של מחשב גיימינג שתיים ממי שיצלם יבוא אלינו לסרטון של שעה והכל יהיה בסדר, אל תדאגו. מי זה? סיכוי 1 ל10 מיליון 2 ו1. יצאת עלייה, אמת החובה? חובה. יאללה בוא נתחיל. תהיה מוכן לגוף. טוב יאללה, תהיה מוכן לאגרוף. טוב. אני... מה? חייתי פשוט לאט. טוב, בוא נראה. אני... בוא נראה. אני... אמת החובה. חובה. חובה. חובה עליך לתת כינויים לכל משתתפים. טילה. אני קורא לטליה טילה. טוב בוא נראה. יצא טליה, אמת או חובה? האמת אמת. אם מי מהאנשים הכי היית רוצה לחלוק שק שינה? את האמת אם הוא רואי כהן לתלמיד, כי אין לי חבר סתם, יש זה באמת בית זוג, זה קוראים לו ינדן. אם אתם רוצים אסקה זה ישתתף איתנו פה לסרטון, זה סוף הקופות. מי שעוד לא ראה מי שעוד לא רשם בקופות, אלי מתי טוב? צריך הבירותו של פחות וזה, ונמשיך את הסרטון הבא. יאללה ביי! מי שעוד קונה את זה, סלח לי, זה כמה. ביי!